B-A-L-L-I. ואני אעשה להם עוד. תדלג יותר. טוב חבר'ה, אז רוצים שאולי נעשה את השלב הזה, וננסה לעבור את זה איתכם? אוקיי. אני הגעתי לזה לפני. מה אתה עושה? רגע, לא משנה. קליל מדי. לא בראשון הוא קל מדי שאני נפסל בו. אני אעשה לכם את שלושת השלבים, כי הרביעי אני לא כזה משהו בשלבים. אני גם רואה את הסרטונים שלך שכל פעם שהרמת אתה אומר שיט, נכון? כן, איך אתה כזה בשקט? בראשון, שיט, תדבר! אני מדבר בסרטונים, אני לא צריך סרטונים שלנו גם אני. כל הגיונות מבחינית שלי, יש לך לא דיברת, חוץ מגיונות מבחינית. אני לא מראה זהות פנים, סתם לא שלי זהות פנים אני לא משאיר את זה חבר. תראה לצופים את המטבעות! אתם ראיתם את זה, נכון? כן, היה מקפצה שם, זה גם אתם רואים, את השלישי את אני אראה לכם. איפה המטבע השלישי? איך משיגים אותו? אני גם. השגת אותו? כן, השגתי את המטבע. תתעלמו מזה. כאילו זה לא קיים. עכשיו אני אראה לכם. אני השגתי את המטבע השלישי. אחי, זה קל מדי, די. אבל אני אעשה להם את שלושתיהם, זה היה קטע אני הסרטון. יודע, אבל אני לא יכול לראות את המסך הקליל הזה. טוב, אז חבר'ה, אני אראה לכם את כל המטבע. מה אני אומר? תשאיר להם לא. לא דופק. שיר. לא דופק, זה שיר. סתם, אל תעשו, אל תעשו. שיט. ידעתי. כן, זה היה ערוץ שלי היום לפני 12 מי שרשום להסיף ומכיר אותה, אסיף סטאבסקי, העולם שלי היה יותר נכון. כן, תירשמו לערוץ שלי אם אתם רשומים לעולם אחר. כן, נמצאנו בכיתה. מי נפסל מזה לעזאזל? חבר'ה, עזבו. לא! תעשה את גיאומטריה דאשבורד, הם יהיו נפלאים. לא. בוא נראה. בוא נעשה להם את זה. נו, זה מה שאמרתי! לא, די. 100. נראה, זה מבזבז זמן. אל תדאג. מגיע ל-100. אל תדאג. ואז אתם מבינים שזה מהטלפון. אז עכשיו המשכתי. הגעתי ל-100. בואו אני אראה לכם את השלב שאני יודע לעשות.
זה קצת משובח. אבל אני מבין את השלב הזה. ומטוס, מתי תדם? שיט, אני לא טוב. לא שומעים בוורלד הזה כלום! לא יודע למה. אל תדאג, אנחנו יודעים מה שבחוץ לחדר. חכו. מטבח זז. כן. הוא בא לישון אצלי היום. רגע, מה זה קשור? כן, מה זה קשור הדר? למה ילדים יוצאים כאלה קרינג'ים? תסביר לי. לא יודע, נו. לא יודע, הם ילדים ויש להם קול של ילדים. נכון, כי ילדים הם ילדים ויש להם חיים. ילדים. מה? גם אני קרינג', גם בן דוד של... גם לא אני אספר. קרינג'. נכון. כולנו קרינג'. כולם צוחקים על ילדים. אפילו אני צוחק על עצמי. מה? כן, אני צוחק על כל הילדים שמדברים שהם ילדים. מה? אפילו על כולם פשוט, אבל אפילו אני צוחק על עצמי. אני גם צוחק על עצמי. שיט, מה זה החלק הזה? די. טוב חבר'ה, עזבו מה שראיתם הרגע. זה חבר שלי הפעיל את הסרטון. רציתי לעצור בשביל להגיע חלק שהיינו בו, אבל אם היית מקלל אותי או משהו, הייתי מדווח לך על הערוץ. למה? הוא מוחק לך את הסרטון הזה. איך תמחוק? טוב, לא אכפת לי. לא נראה לי שיהיה לך הרבה. למה שאני אקלל אותה? לא יודע. אני לא אגיד את המילה. אנחנו מקללים בצחוק. אחי, מה זה החלק הזה? רגע. לא יודע, גם אני לא מבין אותו. מה קורה פה? אני לא אוהב אותו. אני שונא את הרגליים האלה. אני שונא את החלק. תסתכלו איזה קשה. קשה. תסתכלו מה אני מתמודד איתו. תסתכלו איזה שלבים. אחי, הוא לא נוגע בכלום. הוא לא נוגע בכלום. סיימתי. ראיתם? השגתי. רשמו לערוץ. אחי, למה זה C? לעזאזל. לא יודע. Look what I just found in the game. In a mini game. לא נגמר? לא, עכשיו כולם יצאו. רשמו לערוץ. כן. מה זה השלב הזה? אני עשיתי אותו. אוי. אחי, נראה תסתכל קשה. את המחייך הזה. מה זה? מה זה השלב זה הזה? טיפה מבלבל, אתה לא רואה את השנים האלה. איזה? מדע. איך עושים את זה? מה קורה פה? פשוט לא, אני יודע. פשוט אל תלחץ על הוורוד הזה. כן לוחצים על הוורוד. לוחצים ארוך. אוי, למה אני עושה? כמו שאני לא הבנתי בשלב מה אני עושה? לא יודע, קשה. זה קשה באמת. אתה צריך לתפוס את זה בתזמון. שאתה בקצה כזה. אוי, מה לא. קרה פה? רגע. זה קצת קשה. קצת קשה. לא משנה. זה הסרטון. אז זה השלטון חבר'ה. מקווה שנהנתם. קרינג'ים ילדים. ילדים קרינג'ים. אפילו אני. יש לך חונך? כן, במכבי. טוב, אז ביי חבר'ה, ביי. 100 לייקים למיינקראפט.